שבוע טוב, אגות אבוך וברוכים הבאים. היות וזהו השידור לפני חג הפסח, נדבר על החג המיוחד, על חג המצות, חג החירות והדרור בשביל כולנו. והיות ואנחנו מתחילים עם הסיפור הנהוג, נתחיל גם הפעם עם הסיפור הנהוג או הסיפורים הנהוגים, וזה יהיה בהנוגע לחג הפסח. כשהייתי בחור, הייתי עושה את הסדר בקיצור, בקיצור נמרץ, והייתי מגיע לסדר של הרבה לפני שהרבה בא, והייתי נעמד מאחורי הרשג, כך שהיה לי מקום טוב שהייתי יכול לראות את הרבה מקרוב. ואני זוכר את הסדר שהרבה ערך. קודם שהוא נכנס, הוא פתח את ההגדה, והוא הסתכל בהגדה מה שכתוב, יסדר על שולחוני כאורו בגימל מטס, מנוחים זה על זה, הוא כל הפעם הסתכל בהגדה, והוא עשה מה שכתוב בהגדה. אני זוכר איך שהיה מסדר את המרור. היה לפניו קערה של מרור, והרבה היה לוקח בידו הימנית, כפית גדולה של סופ, כפית גדולה של מרור, עם הר גדול של מרור, והיה מכניס את זה מידו הימנית לתוך ידו השמאלית. והיה עושה את זה פעם, ואחרי זה עוד פעם, ואחרי זה עוד פעם. ואחרי זה הרבה היה סוגר את היד שלו, והיה מוציא את כל המים מהמרור. ואנחנו יודעים שהמים הוא הדבר הכי חזק במרור. אז הרבה היה מוציא את כל המים, ראו, ואחרי זה היה עושה את זה כמין עגול, כמין בול, ושם את זה, וזה היה מורר, לוקח חתיכה קטנה של מרור ממש, ושם, וזה היה המרור, והיה עושה את זה למרור וגם לחזרת אותו דבר. על אחד מהסימנים, זרע, ואחד הסימנים, קרפס. הרבי היה הולך, לוקח לקרפס בצל כשהוא מלא. כל הבצל, הגנץ הציבלה, לערך גדול כזה. עם הבצל, עם הקליפה והכל. הקליפה הייתה כמו קליפת זהב, והיה שם את זה וזה לכאורה בגלל הלכה בברכת הנהנין, שצריכים לעשות ברכה על שלימה, לא על פרוסה. זה היה הקרפס. על השולחן אז היה, כי אני יודע שהיו שנים שזה כן היה, שנים שזה לא היה, אז היה אשיסלה, קערה של כסף שהייתה של אדמו"ר הזקן. וכשהגישו את המרק, כל אחד לקח שלוש כפיות של מרק מהאשיסלה הזאת ושם את זה לתוך הקערה שלו, נתנו לו לתוך הסופ, לתוך המרק שלו, כל אחד. הרבה היה הראשון, והרבה היה לוקח שלושה פעמים, ועוד פעם נוספת קטנה, ושם את זה בתוך המרק שלו. זה היה... זוכר שהרבה היה אוכל את כזית המצה. מוכרח להגיד לכם, אתם יכולים לחשוד בי מה שאתם רוצים. הרבי אחז את כזית המצה ככה, ואכל את כזית המצה,
והיה אפשר לראות כשהרבי אכל את כזית המצה, גילוי שכינה בעולם הזה, כשהרבי אכל את המצה. הוא אכל את זה בזריזות נפלאה. אני לא יודע אם לקח לו דקה או דקה וחצי, אולי אפילו שתי דקות, לא חושב יותר. אבל היה אפשר לראות גילוי השכינה למטה בארץ, כשהרבי אוכל את כזית המצה. אני יודע שיש סברות אם הרבי היה מכה את הביצה. אני ראיתי את זה במו עיניי, שהרבי היכה את הביצה, והוא שם את הביצה כאחד הסימנים. אני זוכר שנה אחת במיוחד, היו גילויים כשהרבי אמר את ההגדה. זה כבר היה אחרי ברכת המזון, כשאומרים, הידו לשם כתב, כלילום חסדי. והרבי אמר את זה בניגון מיוחד, לערך כך. הידו לשם כתב, כי לילום חסדי, הידו לליקי הועליקים, כי לילום חסדי, הידו לעדיני הועדינים, כי לאילום חסדי, לאיסי נפלויס גדליס לבדי, כי לאילום חסדי. פחות או יותר זה היה הנוסח שהרבי אמר. להרבי הורים. הרבי אמר בדולרים, האם כבר הכנת את התירוץ לארבע הקושיות? יותר מפעם, שומעים את זה, שנצוג גרידם תרס אבדפיר קשס, הכנת כבר את התירוץ? אני לא יודע מה הם חשבו כשהרבי אמר את זה. אולי הם חשבו שזה עניין של קירוב וכו' וכו', יהיה מה שיהיה. מה שהרבי התכוון להגיד להם, הילד שאל אותך ארבע קושיות. ובדרך כלל האבא אומר, כן, דתרת מה נשתה, עבוד המגינה לפרה במצרים, ואומר את כל ההגדה, הילד כן הבין, לא הבין, הוא אמר את שלו, עבוד המגינה, לפעמים בנשימה אחת, הוא כבר רוצה לאכול, וכו'. הרבי אומר לו, הילד שלך שאל אותך ארבע שאלות, ארבע קושיות, והוא עבד על זה, ואי אפשר לראות רבותיי. למי יש מורה טוב או מורה טובה. רואים את זה על הילד, איך שהם מתכוננים, איך שיש להם מחברת או כל מיני דברים שמראים עד כמה המורה או המורה בהרבה מקומות, עד כמה שהם נכנסו והם הכניסו את עצמם ואת נשמתם לעזור לילד או לילדה. והם עושים את זה, ברוך השם, עושים עבודה נפלאה. ואחרי כל זה, האבא אומר, עבוד המינו לבד במצרים, והוא ממשיך. אומר לו הרבה, יש לך התחייבות. הבן שלך שאל אותך ארבע קושיות, אתה מוכרח לענות לו. הכנת כבר את התירוץ? יתרה מזו, הקושיות הם לא מדאורייתא. תקנו לשאול שאלות. והויה כי ישאלך בנך, אם הבן שלך ישאל אותך, אבל אין חיוב על הבן לשאול, וזה לא מדאורייתא. אבל החיוב על האבא לומר לבן, לספר לבן על יציאת מצרים, זה חיוב דאורייתא, והגדת לבנך, שאתה מוכרח להגיד לבנך מה שקרה. סיפורי החג, פרשת החג. וזה מה שהרבי אומר, האם הכינות כבר את התירוץ לילדים? בפסקה הראשונה, שהאבא מתחיל לתן את התירוץ לילד, הוא אומר, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם אלוקינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואחרי זה הוא אומר ככה, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים.
הרבי מסביר, מה התוכן של מילים אלו? ובעיקר, יש, לו, יש פה לא, לא, לא רק תוכן, יש פה עמקות, מה העומק של המילים האלו? אבא יושב בסדר, ויושבים איתו ארבע בנים. כולנו רוצים שכל הבנים שלנו יהיו כולם חכמים. כולם יהיו חכמים גדולים. ככה כל אחד רוצה. אבל במציאות, בשטח, זה לא כל פעם קורה ככה. לפעמים יש בן שהוא חכם, ועל ידו יושב בן שבא להגדה קורא לו רשע. תם שאינו יודע לשאול. והבן הרשע שואל כמו בן הרשע, מה העבודה הזאת לכם? ואבא, אני לא מבין את כל העניין הזה. 8 ימים אתה אומר לי, אני צריך לאכול את הלחם הקשה הזה, והיין שאני לא אוהב. אבא, אני אגיד לך סוד, החברים שלו אפילו לא אוהבים הלחם הקשה והיין. אנחנו אוהבים פיצה עם בירה. ואתה אומר לנו 8 ימים אין פיצה ואין בירה, מה הולך כאן? ולמה? מפני שלפני אלפי שנה מה שהוא קרה עם, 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 עם האבי אבא שלך, אז, בשביל, אז די בשביל זה נעשה ערב אחד אבא, נעשה ערב אחד ונדבר על זה וגמרנו. 8 ימים, ואתה אומר לי, אני מוכרח לאכול את הפת הזה, את הלחם הקשה הזה, כבר יצאתי ממצרים, כבר יצאנו לפני אלפי שנים, ואני אגיד לך עוד משהו אבא, אנחנו היום בני חורים, מה אתה אומר לי מצרים? מצרים זה היה פעם, אין לי שום שייכות עם מצרים. יש חופש, ברוך השם, באמריקה, בארץ הקודש, אני בן אדם חופשי, ואני עושה מה שאני רוצה. מה אתה אומר לי, 8 ימים וכו' וכו'. ואין לזה שום שייכות אליי אישית. אולי לסבא שלך, לסבתא שלך, אבל אבא, תעשה לי טובה, אנחנו כבר יצאנו ממצרים לפני הרבה זמן. לא רק שיצאנו ממצרים, גם מנבל יצאנו, גם מסמרקנד יצאנו. אז מה אתה אומר לי? אז הוא מוכרח ליתן לילד הזה, למרות שהוא מדבר לא כמו הפך של חכם, אבל הוא צריך ליתן לו תשובה ניצחת, שהילד הזה, שהוא חושב שהוא חכם גדול, יבין שזה השמחה שלו, לא רק של סבא שלי, שמחה שלו אישית. ולכן הוא אומר לו, תשמע בני, ואילו להוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים. היום אתה לוקח את המכונית שלי, ואתה נוסע 150 קילומטר על הכביש, ואתה חושב שכל הכביש כולו שלך. אבל יש לי חדשות בשבילך, בני. אילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, לא היית נוהג את הפור שלי על הכביש, על הכביש המהיר. אתה היית על, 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 על תצלח לי, על גמל ב, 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 במדבר של מצרים. לא היית על פור, על הכביש, היית על גמל. אתה היום היית על גמל. היינו ובנינו ובני בנינו משובדים היינו לפרעה במצרים. ותדע לך שהחג הזה הוא לא רק חג של הסבא שלי או של הסבא רבא שלי, כפי שאתה אמרת לי קודם. זה החג שלך. אתה יצאת לחירות, לא רק הם. אתה היום יצאת לחירות, וזה החג שלו, שלך. אומרים שכתוב, זה כלי וענווהו. אם זה הכל שלי, אם זה הבורא שלי, וענווהו. וענווהו בא משני מילים, אני והוא. אז יש לי שייכות. אז אני משתייך אליו. אני מתחבר אליו. אלוקי אבי, אם זה רק האבא, או הבורא של אבא שלי, והוא ממנו, אז הוא
הוא מאוד מאוד מדוחק ממני, הוא מלומן ממני, אבל אני לא מתחבר איתו. אז האבא רוצה להגיד לילד הזה, עם הפה הגדול, שזה החג שלו, לא החג של, של, של אבי סבתא, החג שלו, שהוא היה היום במצרים, ולכן עליו לחוג את החג שזה החג שלו. ולכן אנחנו אומרים, ואותנו הוציא משם. לא רק את אבותינו, אותנו, אנחנו יצאנו ממצרים. זה כל העניין, שכל אחד יחשוב שהוא יצא ממצרים. לא אבי סבא, ולא סבא רבא, ולא סבא רבא רבא רבא. אנחנו בעצמנו יצאנו ממצרים, וזה מה שהוא רוצה להגיד לו, כבר בפסקה הראשונה, שתדע. מספרים רבותיי על יהודי שהיה שכן, השכן שלו היה נוכרי, גוי. והנוכרי הזה אומר לו ליום המחרת, אחרי הסדר הראשון, משקה, כל הלילה לא יכולתי לישון. אתם עשיתם רעש כל כך גדול, אתם היהודים, אני אומר לך, לא יכולתי לעצום עין. אבל בעיקר בסוף הלילה צעקת כל כך בקולי קולות, עד שאני חשבתי שהתקרה שלי עומדת ליפול, מרוב הצעקות שלכם. מה כבר צעקת, מישקה? ולא רוצה להגיד לו. לא רוצה להגיד לו, אני שכן, אנחנו שכנים כבר כמה שנים, תגיד לי מה צעקת. ומשה אומר לו, צעקתי לשנה הבאה בירושלים. אז הגוי הזה, מבלי להגיד את זה, הוא כבר שמח, הוא כבר מבסוט, שהיהודי הזה, היהודון הזה, עוזב אותנו, שיעזוב אותנו הכי מהר, מי צריך אותו בכלל? אבל הוא מחכה, ממתין כל השנה, שהיהודי הזה יעזוב את המקום שלו, הוא כבר ידאג שמי שמחברים שלו, הם יקנו את הבית, אבל שום דבר. מגיע לפסח השני, היהודי הזה עושה סדר בבית, ובסוף הסדר הוא צועק, כמנהגוך, כדרכו בקודש, בקולי קולות לשנה הבאה בירושלים. והנוכרי הגוי הזה עומד לו ליום המחרת, מישקה, מה צעקת? הוא אומר, אני נוסע לירושלים. הוא אומר לו, אז אמרת את זה כבר לפני שנה? כן, כן, אמרתי, אבל השנה אני עוזב, אני נוסע לירושלים. אז הגוי הזה חושב, נו טוב, אז חיכינו עוד שנה, אבל שנה, ברוך השם, סלאבה בוגו, ברוך השם, תן גד, הוא עוזב, שיעזוב מיד. עובדת עוד שנה, היהודי הזה עדיין נמצא. כשמגיע לסדר, בשנה השנייה, היהודי הזה מרים את עיניו למקום, לבורא העולם ולמנהיגו, והוא אומר, ריבונו של עולם, יחשם זכשין, פרנגוי, אני כבר מתבייש לעומת הגוי. אני כבר עומד לו כמה שנים שאני נוסע לירושלים, ריבונו של עולם, אחת ולתמיד, לשונו הבא בירושלים, שיהיה ממש שניסע לירושלים, בגאולה האמיתית והשלימה. והרבי נשמע סיידן אומר, כשאנחנו אומרים לשנה הבאה בירושלים, זה לא פירוש שאנחנו צריכים להיות בגלות עוד שנה שלימה. אנחנו נצא מיד מהגלות. ועד השנה הבאה אנחנו כבר נהיה בירושלים. וזה מה שאנחנו מבקשים, ריבונו של עולם. היינו בגלות דיינו. כל הבעיות בעולם כבר דיינו, ראינו את כל הבעיות. ראינו עם רואיסו מלכייס מסגורי זו בזו. ראינו פעם, ראינו כעת דבר שלא ראינו אף קודם. וזה אומרים כל כלי התקשורת. שזו הפעם הראשונה בהיסטוריה שאיראן תקפה את ישראל מארצה, שהיא בעצמה, מהארץ שלה, מאיראן לארץ ישראל. זו הפעם הראשונה בהיסטוריה. כל כלי התקשורת אומרים את זה. ולכן יהודי אומר, מה שקורה כאן זה משהו מיוחד. והרבי מביא את המדרש. ובמדרש כתוב מלך פרס. פרס זה איראן. פרשה, איראן. מתגרה.
והמלך פרס מתגלה, ובני ישראל הם מאוד מאוד חושבים מי יודע. והשם אומר להם, אין לכם מה לפחד, הם כולם מפוחדים. מה יהיה כאן? והשם אומר, אין לכם מה לדאוג. המשיח בא. ענבים, הגיע זמן גאולתכם. רבותיי, דבר כזה עוד לא היה בהיסטוריה. איראן תקפה את ישראל מארצה. אף פעם לא היה, כך אומרים כל כלי התקשורת. ולכן, דבר חדש שלא היה בהיסטוריה. ומה זה אומר לנו? שמשיח מגיע. הנובים, הגיע הזמן גאולתכם. שמשיח מגיע כעת. וכל כך פעמים הרבי חזר על, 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 על המדרש הזה בילקוט שימני וכולי וכולי. שמשיח מגיע כעת. ובעזרת השם ככה זה יהיה. וזה שאנחנו מבקשים לשון הבא בירושלים מיד, ולא להמתין עוד שנה. לצאת מהגלות מיד. ובשנה הבאה אנחנו כבר ביה בירושלים מרקדש גזונת היית ומפרילך היית. וכמה פעמים הרבי אמר לנו, אמר ואמר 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 שאנחנו הדור האחרון של הגלות, הדור הראשון של הגאולה. והדור שלנו יראה במו עיניו את הגאולה האמיתית והשלימה הממשמשת ובאה. ובעגלה דידנו ושמחה ובטוב לבב ובטוב הנראה והנגלה ולמטה מעשרה טפחים ובחסד וברחמים ותקף ומיד ממש.